ואנחנו כולנו בטח נבכה. הרבה יותר קל לספר בדיחות, אבל הקדוש ברוך הוא כנראה השאיר אותי בחיים שאני אספר. אני מצ'כוסלובקיה שנכבש על ידי ההונגרים, וברגע שנכבשנו ב-1939 מיד האנטישמיות המוגברת התחילה. אבל על זה אני בכלל לא אדבר, אני אדבר על 44. סליחה? ב-44 יום אחרי פסח הוציאו את כל יהודים, ואז התחילו 7 שבועות שאנחנו היום חייבים להחזיק יורצת עד שהגיעו לפה. ובין אלה גם אנחנו היינו בגטו מונקאץ' והגענו לפה. לא לפה, אמא, זה מיידנק. הגענו לאושוויץ, סליחה. לא לפה, אנחנו מאושוויץ. באושוויץ היה הרי זונדרקומנדו, זה בטח אתם שמעתם ואתם יודעים מה זה. ובין הזונדרקומנדו, אני עבדתי בברז'ינקה באותה תקופה, גילו אותי וגילו לי שאבא שלי עובד בזונדרקומנדו. אבא שלי היה בן 44, בן אדם תלמיד חכם מבית דתי, למד בישיבת גלנטה ולא הגיע לו לעבוד כקומנדו, בזונדרקומנדו. אבל הוא עבד, ואז התחיל פרק חדש, עוד יותר חדש בחיים שלי. הקומנדו, הזונדרקומנדו, אם אתם לא יודעים מה זה, אז אני קצת אספר לכם. ב-1944 הגיעו בתוך 7 שבועות 1.5 מיליון יהודי הונגריה. היהודי הונגריה היו הרבה תלמידי חכמים ביניהם, וילדים וזקנים וסוחרים וכל מיני, והוציאו מעט מאוד נשים לעבודה וגברים לעבודה לחוץ שמיד הפרידו, והיתר הלכו לקרמטוריום. הקרמטוריום שהיום עוד אנחנו רואים חתיכה קטנה ממנה לא הספיקה. אז תוך זמן קצר הקימו על שדה ריק כמה, זה לא קרמטוריום היה כבר, אבל זה היה מקומות שהצליחו להכחיד. עשו בור כזה. את הבור חצי כיסו עם איזה משהו, וחצי השאירו פתוח. שמו גם בפנים באמצע כזה ערובה, שמנה כזאת רחבה שהעשן יצא. ואז הביאו את האנשים מכמה קילומטר, אולי קילומטר וחצי, 2, כבר מורלים, כי שם הכניסו אותם לחדר, אתם שמעתם על זה, ואחרי שאת הרעל, את ציקלון, גז, ואז נפתח הרצפה, והם כבר התגלשו לשם כמו תרנגולים. ועל עגלות העבירו אותם לשדה, שזה היה אולי קילומטר, ושם היו כבר מקומות יותר קטנים שספרו אותם, כי לא הספיקו בקרמטוריום הגדול כל כך הרבה להכחיד ולהספיק. אז אם יש כל כך הרבה עבודה, אז צריכים מי לעשות אותה. יבצע. אז בין אלה היו כמה אנשים מהעיירה שלנו ומכל הטרנספורטים, וביניהם אבא, כמו שאמרתי. כל אלה ששם עבדו, עד היום, זה לא אני, אלא גם יד ושם אומר וחקר הרבה, לא נשאר בחיים אף יהודי שיוכל לספר, שיוכל להגיד כך עשו, כך היה, ככה הרגשנו, ככה חשבנו, אין. אז שמה כל 3 חודשים החליפו, גילחו אותם, נתנו להם חליפה חדשה ושמו אותם באיזה רכב, פה שרפו אותם. אז אני קיבלתי פתק מאבא שלי, כבר הוא לא היה כשהפתק הגיע, שאני אחזיק יורצת בכ"ה אלול, כי עכשיו לוקחים אותם למיידנק, שזה על יד חכמי לובלין.
ועם זה אני, יותר אני לא יודעת ממנו, מזה אני, אז עכשיו אני פה עם משפחה שלי, עם נכדים, ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שדבר כזה לא יהיה יותר. ועוד מעט אני אדליק כשלעצמנו נר. אני גם עומדת קדיש פה לבד. ונקווה שהקדוש ברוך הוא ירחם ורק ייתן לכל עם ישראל וליהודים ולארץ ישראל זמנים טובים. אולי הדברים יכולים להגיד קדיש? אולי יש... היא אומרת בקריאה.